אוקיי, ממש מגניב פה. אני הולכת לאיזה אירוע מעריצים, ואיזה מישהו בא ואומר, היי, יש לי איזה פנזין שאני עושה, וזה ממש נחמד, ואני אומרת, אוקיי, נחמד, את רוצה לראות? אני כזה, בסדר, בטח זירוקס כזה, 2-3 עמודים. ואז הוא בא ומראה לי את הדבר הבא. שזה כאילו, זה ממש רציני, הוא אומר לי, אל תפתחי את הפלסטיק, כי יפלו לך דברים. יש להם פה איזה משחק שעוד לא התעמקתי בו, משהו שנראה כמו משחק לוח עם דמויות שעומדות ולוחות שעושים דברים של לוחות, סימניות, פרסומות. יש להם פה קומיקס על אדיפוז. יש להם פה קומיקס על אדיפוז שפותח בתמונה הזאת. נפלא, יש להם רעיונות עם, נדמה לי, מי שעושה את המגזים הרשמיים. כאילו, וואו, תראו איזה תרבות מעריצים פאקינג גדולה, וזה נראה לי שזה כאילו פשוט יש כמה אנשים ממנצ'סטר, כאילו לא משהו שה-BBC מממן או משהו כזה. כמה עמודים זה? Oh no, it's a... היי, תמונה משעשעת של אלמור. 102 עמודים. 102 עמודים לגיליון. כן, אני עושה איזה פנזין. אז...